מעניין. אין נביא בעירו. זה גם נשמע כזה, או משלה, או לא יודע, פרקי, לא יודע, אין נביא, נכון נשמע? כן. תנכי, אין נביא בעירו? אתן לכם שתי דוגמאות, אתן לכם שתי דוגמאות מקראיות, אחת מן התורה ואחת מן הנביאים, למבנה הזה, של אין איקס בוואי. רגע, מה המקור? רגע, רגע, עומד. המבנה הזה, המבנה הזה, אין נביא בעירו שאוב מפסוקים כאלה שהם עניים במקרא, אתן דוגמה אחת, המבלי אין קברים במצרים, במשפט שאלה. נניח את המבלי, אין קברים במצרים. בדיוק אותה תבנית. והדוגמה המפורסמת, בימים ההם אין מלך בישראל. אין מלך בישראל. איש הישר בעיניו יעשה. אתם רואים סגנון מקראי, גם מבחינה תחבירית, אולי גם מבחינה לקסיקלית, שאם אתה שואל אדם בשוק מחנה יהודה, תגיד, מאיפה אתה מכיר, אתה מכיר את הביטוי הזה? אין נביא בעירו? מאיפה זה? מאיפה זה לקוח? אז בגלל זה זה מהדהד לנו תנכי. מיד הוא יאמר לך, זה מהתנך, זה ברור, אין ספק. ובאמת, גם פה, פרנץ דליץ' באמת החכים לבנות את התבנית הזאת, וזה מתוך התרגום של הברית החדשה לעברית מקראית. אקרא לכם את הפסוק. לא פלא שהוא עבד לזה 50 ומשהו שנה. נכון, זה באמת מושלם הדגמים האלה. נכון מאוד. מקור הפתגם בברית החדשה, בתשובתו של ישו לאנשי נצרת, לאחר שלא האמינו בו, דווקא אנשי מקומו. וזה מתאים, כי זה מקור הביטוי, אין נביא בעירו. לא הסברנו מה זה, מה זה אין נביא בעירו כשאומרים את זה? אין נביא בעירו, למעשה מדובר כאן. מה המשמעות? על אדם שהוא מקורב, כלומר, שהוא הגיע לגדולה מסוימת, ודווקא אלה שקרובים אליו, לא נותנים לו את הפרגון המלא, ולא מכבדים אותו על זה שהוא הגיע למעלה יתרה. אדם הוגה למשל, אדם שהוא הגיע להישגים טובים, אז לא מפרגנים לו בכלל, במקומו. כשהוא יוצא לחוץ לארץ, פתאום הוא פורח והוא זורח. דווקא הקרובים לא יודעים להעריך אותו. נכון, בדיוק, בדיוק, כן. ולצערנו הרב זה קיים. הפסוק הוא למעשה כך, אני אקרא לכם את הפסקה כולה. הוא, דהיינו ישו, בא אל עירו ולימד אותם בבית הכנסת עד כי השתוממו ואמרו, מניין לו החוכמה הזאת ומעשה הניסים? כלומר, הוא הגיע למעלה של נבואה, לפחות לפי הנצרות, גבוהה מאוד. הרי זה בנו של הנגר, יוסף, יוסף הנגר מנצרת. הלא שם אמו מרים, ואחיו יעקב ויוסף ושמעון ויהודה, ואחיותיו הרי כולן פה איתנו. אם כן, מניין לו כל הדברים האלה? הוא היה להם למכשול. אמר להם ישוע, ישוע, כמו במקרא. ברור? זה מקור השם במקרא. ומה הוא אומר להם? אין נביא בעירו ובביתו. תודה רבה, ברוך תהיה. כן? אין נביא בעירו ובביתו. הוא הדגיש את זה. כלומר, לא די בכך במחוז נצרת, אלא גם בנצרת עצמה. אנשים מזלזלים בו. עכשיו, זה התקצר וקיבלנו, אין נביא בעירו.